מדויקים מחוץ לקשת, אני מוסיף, כי נס ציונה על 0 מ-6. וגם סוארס שקולע שלשות באחוזים יותר גבוהים מכל אחד בליגה, לא פוגע. לא רק פוגע, זה נראה היה רע, זה נראה היה לא בקצב, ולא עם אוריינטציה נוחה, ושוב, גם בהתקפת מעבר כזו, וגם זו התקפת מעבר, כדור הולך הפנימה לבריימו,